כמה זמן אתה מתאמן? בערך 20 שנה. 10 שנים? 10 שנים. כמה פעמים אתן מתאמנות בשבוע? 4-5. לא נעים לי להגיד עכשיו. אני מאמנת, זה לא אותו דבר. אז 3-4. מה החוויה הכי מצחיקה שקרתה לכם בחדר כושר? אני רץ איזה רבע שעה, החלפתי שיר, פתאום נופל לי הטלפון, אף לאף של מישהי. דלקתם פעם על מאמן? דדה מעודד. הוא היה מדריך שכולן היו חולות עליו, היה מעודד את כולן. 5, 4, 3. אבל מה בסוף? מה? גיי. לא נכון, כן. בואו נדבר על הקולות שמתאמנים עושים בחדר כושר. לא, אין דברים כאלה. אצלנו זה יותר כמו מודולה, שבא ומלמד את כולם איך לעשות נשימות לפני לידה. מה הדבר שהכי בא לכן לאכול אחרי אימון? המבורגר. מה פתאום, מה יש לך? פסטו, פחמימות, פיצות, בורקסים. החלבון מה איתו אבל? אז איך אתה מצליח לצורך את כמות החלבון שהגוף צריך אחרי האימון? מכין לעצמי איזה שייק טוב. אוכלת ביצה שזה בערך 6 גרם. כל מיני סוגי אגוזים. אסיפה לטחינה. טיפה סילן. 2 גרם חלבון בערך ל-100 גרם חסה. שמה קצת מלח, קצת פלפל. 2 פרוסות לחם קל שזה 2.5 גרם חלבון. 3 אגוזי פקן. ואז לא לשכוח. פטטה אפויה. עכשיו עוד 4. חלב שקדים. מוסיפה לי סלט גדול. לימון מוסיף המון. יש לנו כבר 13.